בגדול יוזמה מבורכת של שלומי לוי בשיתוף עיריית אשקלון. זה הזמן והמקום להודות גם לראש העיר תומר גלם וגם למנהל מחלקת ספורט מרסלו על ההירתמות ועל הרצון לשמור על המסורת הזאת של ליגת החופים. סך הכל אנחנו רואים שהליגה מאחדת את כדורגלני וספורטאי אשקלון, וגם אנחנו רואים שהעניין תופס תאוצה ומצטרפים מסביבתה של אשקלון. בגדול הליגה מתנהלת בצורה ספורטיבית, זאת העונה ה-11 שלה. אני פה עונה שלישית, נהנה לבוא לפה, נהנה לתרום מזמני, ומאחל לכל הקבוצות בהצלחה, ובעזרת השם שניפגש פה גם שנה הבאה.